שלום, כאן בני קופקו, מסגרת שיעורים על פיזיקה, תנועה. אני רוצה היום לספר על החוק הראשון של ניוטון. קודם כל, מה זה חוק? או לא חוק של המדינה, אלא מה זה חוק פיזיקלי? זה איזשהו עיקרון תיאורטי שמגיעים אליו מתוך ניתוח העובדות. זה סוג של משפט שאומר, תופעה מסוימת תמיד תתרחש אם מתקיימים תנאים מסוימים. אני מקווה שזה קצת מסביר, תכף נקווה שנבין עוד קצת. עכשיו השאלה, למה צריך בכלל חוקים פיזיקליים? ואני חושב, אם יש לי בעצם איזשהו עיקרון תיאורטי, אם אני יודע איך דברים מתנהגים, מתוך זה שאני מסתכל, א', כדי להבין. כדי להבין, לפי דעתי. אני אומר פה את הדעה שלי, כן? אם נוכל להכליל למה יש תנועה מסוימת, למה המערכת מתנהגת בצורה מסוימת, למה הטבע מתנהג בצורה מסוימת, אנחנו נוכל להבין הרבה יותר טוב איך זה עובד. ואני חושב שדבר אחר שאנחנו יכולים לקבל זה כדי להיות מסוגלים לחזות או לנבא מה יקרה. למשל, אם יש לנו כאן את השמש, ויש איזשהו כוכב שביט שמגיע, אז אם אנחנו יודעים את החוקים הפיזיקליים, אנחנו יכולים לדעת בדיוק, למרות שראינו אותו כרגע שהוא נמצא כאן, אנחנו יודעים בדיוק להגיד איך הוא ימשיך אחר כך בהמשך, באיזה מסלול. אז זה מה שנותן לנו חוקים פיזיקליים, נותן לנו איזשהו עיקרון תיאורטי לנבא או לחזות איך מערכת אמורה להתנהג תחת תנאים מסוימים. עכשיו, קצת היסטוריה, ניוטון, זה ניוטון דרך אגב, הוא כתב את החוקים שלו בספר, שנחשב ספר לפי דעתי מאוד חשוב, העקרונות המתמטיים של פילוסופיית הטבע. בשנת 1687, ניוטון היה בן 45, אני פעם אמרתי שהוא נולד בשנת 1640, למעשה טעיתי, הוא נולד בשנת 1642, פשוט רק אחר כך בדקתי, וזו תמונה שלו בערך באותה תקופה שהוא כתב את הספר. בספר הזה הוא כתב כמה חוקים פיזיקליים, וביניהם היו שלושת חוקי התנועה, והיום אנחנו נדבר על החוק הראשון. אז מה בעצם אומר החוק הראשון של ניוטון? קודם כל, מה המטרה של שלושת חוקי התנועה של ניוטון? להסביר למה גופים זזים. מה גורם לתנועה של גוף? אוקיי? מה הסיבות לתנועה של גופים? וניוטון מצליח באמצעות השלושה חוקי תנועה שלו, שלושת חוקי התנועה, להסביר מה גורם לגופים לזוז מבחינה מתמטית. אוקיי, אז מה אומר החוק הראשון של ניוטון? גוף במנוחה יישאר במנוחה, וגוף בתנועה ימשיך לנוע באותה מהירות ובאותו כיוון. באותה מהירות ובאותו כיוון, אלא אם כן פועל עליהם כוח חיצוני. אז מצד אחד יכולים להיות שני מצבים, אני פה עושה מין סוג של דיאגרמה. או שהגוף במנוחה, או שהגוף בתנועה. ומה שאומר ניוטון, אם לא פועל עליהם כוח חיצוני, הם ימשיכו באותו מצב. הגוף שבמנוחה ימשיך לנוח, והגוף שבתנועה ימשיך לזוז, באותה מהירות, ובאותו כיוון. זה חשוב. אולי יתחיל פתאום להסתובב במעגלים, אם לא פועל עליו כוח. כלומר, אם הוא משנה את הכיוון או את המהירות, סימן שפועל עליו כוח חיצוני. החוק הראשון של ניוטון הוא למעשה ניסוח קצת שונה לחוק שהיה ידוע גם לפניו, ונקרא חוק ההתמדה. ואת חוק ההתמדה קבע גלילאו.
גלילאו, ולמעשה גלילאו נפטר, עכשיו בואו קצת נדייק, אחרי שבדקתי, בינואר 1642, וניוטון, נעשה פה יוד, נולד באותה שנה, אבל בסוף השנה, בדצמבר 1642. בזמנו אמרתי ש-1640 הייתה שנת שימור הגאונות, למעשה זאת הייתה שנת 1642. נפטר גאון אחד ונולד גאון אחר. אוקיי, גלילאו קבע את חוק ההתמדה, שאומר שכל גוף מתנגד לשינוי במהירות, וכל גוף מעדיף להמשיך להישאר גם במהירות וגם בכיוון שלו. איך גלילאו הגיע למסקנה הזאת, לחוק ההתמדה? יש כאן שני ציורים שמראים ניסויים שעשה גלילאו. ראינו כבר בפעם הקודמת שגלילאו עשה ניסויים במישור משופר, ומה ראינו? כשכדור מתגלגל למטה במדרון, המהירות הולכת ועולה. מהירות עולה. ומצד שני אנחנו יכולים די מסתדר לנו עם אינטואיציה שאם כדור מתגלגל במעלה המדרון, המהירות הולכת ויורדת. המהירות יורדת. כי הכדור יתגלגל, דחפנו אותו למעלה, הוא יעלה, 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 יעמוד, והאמת מה שקרה אז הוא ייפול. אז אם כאן המהירות עולה וכאן המהירות, אם בירידה המהירות עולה ואם בעלייה המהירות יורדת, אז גלילאו אמר, אם כך, מה קורה כשאין מישור, כשאין שיפוע, נגלגל כדור, אז המהירות אמורה להישאר קבועה. זה מה שאמר גלילאו. עכשיו, יותר מזה, עוד נקודה שגלילאו עושה. גלילאו בנה מישור שיורד ועולה. והוא ראה שכשהכדור מתגלגל מאותו גובה ששם הוא התחיל, הוא ממשיך לנוע עד אותו גובה שמשם הוא התחיל. גם כשהמישור בשיפוע אחר, הוא יורד והוא הולך חזרה עד אותו גובה. ולכן הוא גם הסיק, כשאם המישור הוא מאוזן, כלומר באותו גובה שהתחלתי, זה הגובה שאני מסיים, אז הכדור פשוט ימשיך לנוע. האם זה מסתדר לנו עם האינטואיציה שלנו? אז האמת שלא. כי אם נגיד אני מדמיין כדורגל שבועטים אותו והוא מתחיל לנוע, מתישהו הוא יעצור. אבל המציאות שלנו היא לא בלי כוח. אמרנו, כל זה קורה כשאין כוח. ניוטון אמר, כשלא פועל כוח. במציאות שלנו, יש כאן, בין הרצפה, או אם זה כדורגל על הדשא, והכדור, יש חיכוך. יש חיכוך. החיכוך נובע, כי אנחנו בסביבה של כדור הארץ, יש כוח כובד, שכל הזמן מצמיד את הכדור לקרקע, ויש פה חספוס במשטח. ולכן, על כדור הארץ, כשנגלגל כדור, הוא מתי שהוא יעצור, במישור אופקי. אז מצד אחד גלילאו הגיע למסקנה הזאת, מצד שני האינטואיציה שלנו אומרת שזה לא מסתדר, אבל עכשיו דמיינו לכם שאתם בחלל, ריק לגמרי, אין כלום בשום מקום, הכל ריק לגמרי, ויש לנו כדור בחלל, ונותנים לו איזושהי בעיטה, והוא מתחיל לזוז. אז האמת, אנחנו יכולים לדמיין שאם זה בחלל ואין שום כוח משיכה בשטח ואין שום מגע, הכדור באמת ימשיך לזוז כל הזמן באותו כיוון ובאותה מהירות. ואז באמת מגיעים למסקנה של גלילאו, שאם לא פועל שום כוח, אין לכדור הארץ, אין כוח משיכה, אין כוח חיכוך, הכדור ימשיך לנוע באותו כיוון ובאותה מהירות. קצת מחוויה אישית שלי על חוק ההתמדה, שגופים רוצים תמיד להמשיך באותו כיוון ובאותה מהירות. אני אספר לכם סיפור. כאן רואים איך צריכים להרכיב ילד על אופניים. גם האבא וגם הילד חופשים קסדות, יש כיסא מיוחד לילד, הוא קשור פה ברצועת בטיחות, יש מקום פה לרגליים שלו. אבל כשאני הייתי ילד לא היו את כל החוקים האלו, ובן דוד שלי הרכיב אותי על הרמה. הרמה זה הברזל הזה שנמצא כאן על האופניים, ואני ישבתי עם הפנים הצידה. עם הפנים הצידה, לא יודע אם אני יודע לצייר טוב, אבל הרגל שלי התנדדה קדימה, ומתישהו אני התעייפתי והרגל שלי התנדדה אחורה, ונכנסה פה בתוך הגלגל. תוך כדי נסיעה, הרגל שלי התנדדה אחורה ונכנסה כאן בתוך הגלגל, והגלגל הקדמי נעצר.
עכשיו למדתי על חוק ההתמדה באופן אישי, קצת כואב. דוד שלי, בן דוד שלי שהרכיב אותי, הוא רצה להמשיך קדימה, והוא פשוט עף מעליי ונפל. וכל האופניים, בעצם הגלגל האחורי המשיך לנוע מתנופה, וכל האופניים התהפכו ככה. אז אני למדתי שכשעוצרים את הגלגל הקדמי, גם הבן דוד שלי, גם אני סבלתי, אני נפלתי, אבל נפלתי פה על הרצפה וכאן. אבל כי כל האופניים, אחרי שהם התהפכו, נפלו הצידה עליי. אז ככה חוויתי באופן אישי את חוק ההתמדה. כשעוצרים משהו, אנחנו גם מרגישים את זה במכונית. כשהנהג לוחץ על הברקס, אנחנו עפים קדימה. הגוף שלנו רוצה להמשיך קדימה באותה תנועה. אז עד כאן היום על חוק ההתמדה, שנקרא גם החוק הראשון שלי.